בואי, אתה קורא לה. בוא תחזיק אותה. תחזיק אותה. אתה רוצה לראות את הרגליים שלה? כן. הנה הרגליים שלה. מה, יש לה פה ציפורניים? כמו ללולי. גם ללולי יש ציפורניים. נכון. והנה עוד רגל שלה. ומה זה? מה זה? כן. זה הכנף שלה. יש לה כנף גדולה, נכון? מה היא עושה עם הכנף? בואי. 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 כן. תחבק אותה. בואי. אתה רוצה שהיא תאכל? כן. בוא נחזיר אותה לכלוב. כן. איפה כאן? הנה. פה על הרצפה? כן. הנה, תראה לאן היא רצה. היא רצה חזרה הביתה. נכון? לך תראה שהיא הגיעה הביתה.